מורה מירי מסר פאולו, חברה של המורה ציפי. אני נמצאת בביקור בישראל. אנחנו במושב אלוני אבא, זה מושב בעמק ישראל. שבת שלום לכם. עכשיו ברפת של המושב יש פה המון המון פרות. אנחנו בעמק ישראל. רגע, רגע. אלוני אבא, יש פה המון ברושים, עץ ברוש, זה המושב. אפילו דגל ישראל יש פה מיום עצמאות. מה רואים פה, פסי? אלוני אבא הוא מושב טמפלרי, וזאת כנסיית טמפלרי, שהולכים לשפץ אותה בקרוב, אני מקווה. ו... כן, מ-1900 משהו 16, מאוד יפה, באים לראות אותה. ממש יפה. כן. אבל בקרוב הולכים לשפץ אותה בעזרת השגרירות הגרמנית, והיא תהיה הרבה יותר יפה.